אתה קורא? נפלא. קמץ פתח. משחקי מילים. לומדים. אהבה. כתבה ריקי זקן. המילה אהבה בין מילים התערבבה. מי יכול לזהות את המילה אהבה בין המילים האחרות? כל הכבוד! המילה אהבה בין מילים התערבבה. מי יכול לזהות את המילה אהבה בין המילים האחרות? נפלא. המילה אהבה בין מילים התערבבה. מי יכול לזהות את המילה אהבה בין המילים האחרות? טוב מאוד. המילה אהבה בין מילים התערבבה. מי יכול לזהות את המילה אהבה בין המילים האחרות? מצוין. המילה אהבה בין מילים התערבבה. מי יכול לזהות את המילה אהבה בין המילים האחרות? נהדר. אתה קורא? נפלא.